לילה טוב קטן, כתבה ריקי זקן. לך לישון קטן, מחר יפרחו הפרחים בגן. לך לישון עכשיו, שלח נשיקה לכוכב. עצום עיניים קטן, מחר ישוב הענן. לך לישון שמח, שומר עליך הירח. לך לישון קטן, מחר יפרחו הפרחים בגן. לך לישון עכשיו, שלח נשיקה לכוכב. עצום עיניים קטן, מחר ישוב הענן. לך לישון שמח, שומר עליך הירח. לילה טוב קטן.